שלום חברים, מה שלומכם? אנחנו שוב מתחילים בשידור החי. איזה כיף שאתם פה איתנו. איתי נמצאת הערב הזה, אורחת מיוחדת מאוד. הישר מברזיל, הגיעה לכאן לארץ לקדם את הספר שלה, לשחרר את הכי טוב שבך. ואני מאוד מתרגשת לארח אותה הערב. במהלך השבוע ראיינתי אותה ברדיו, בתוכנית רדיו השבועית בכל ישראל, ועכשיו תוכלו גם לראות אותה. היי ויבי, how Hello, are you? I'm great, thank you for having me here. Thank you for being here, we're so happy you're here in Israel. I am so excited. I know, I can see that people are joining in as we speak. Awesome. Awesome. Just let me see that they can hear us and